איזשהו וידאו שהוא בעצם פרפורמנס, והיא בעצם הצורה שגורם לך קצת להרגיש מוזר. עוד יותר מה שמרגיש לך מוזר זה שגם הקהילה של האומנים שאתה עובד איתה והיא עובדת איתם לא לגמרי אומרים את דברם לדבר הזה. אז מפה אני רוצה לשלוח לנטלי כהן וקסמן, אני יודע מה אומרים, שיגמר המעצר הזה ויגמר הסיפור הקצת מטופש הזה. במצב שבו תיאטראות הפרינג' נלחמים על קיומם, הם בסכנת סגירה, קיצוצי תקציב משנה לשנה, זה נורא נעים לחגוג את עצמנו ואת היצירה שלנו, ונראה לי שצריך להגיד את זה על במה זו. אנחנו עובדים קשה, אנחנו נלחמים על חיינו, ואנחנו כל הזמן בסכנת סגירה ובסכנת עצירה. ואני מקווה שהמציאות הזאת תשתנה, ואני מקווה שהמציאות בארץ תהיה קצת יותר נעימה. אני רוצה להודות לשני סקשנים מאוד שונים.